טלפון של אבא שלו פה, קראת? טוב, גרישה, תן לדבר. עכשיו יש עיתונאים. יאללה. פעם הזמינו את שמואל לספר את בגין. עכשיו בגין, היה גר ב... נו, איפה שגר בית ראש הממשלה עכשיו? בלפור, רחוב בלפור. ושמואל מגיע עם תיק והכל, ובגין עוד לא היה בבית, היה בדרך הביתה. והשוטר שמע, בא שמואל להיכנס, צעק לו, אלו, תעצור שם, תעמוד. שמואל עמד, בגין יוצא מהאוטו, הוא רואה את שמואל בחוץ, הוא עושה, שמואל, מה אתה עושה פה? חיבק אותו והכל, ואומר שמואל בכבוד, תיכנס הבא, אתה ראשון, אתה זה. טוב, נכנס, היה כמעט שעה שם בפנים שמואל. עכשיו שמואל יוצא החוצה, מסכן השוטר גמר את המשמרת שלו, הוא פחד שעשה משהו, ביקש משמואל סליחה וזה, אל תעשה לי בעיות, הכל בסדר. איזה סיפורים יפים.